טוב. אני שמח על להגיע לפה כל פעם, כל שנה. אני גם שמח שאני חושב שלפני איזה 10 או 15 שנים העברתי פה. מתי התחילה ישבה אז? עד לפני 10-15 שנים, כשהייתם קצת יותר צעירים, העברתי כבר את הנושא הזה, אבל עכשיו זה שיקופיות חדשות, אז גם אנחנו בכל אופן נשתדל... סליחה על זה, היה, לא יודע, היה פקק נוראי בדרך, לא יודע למה, אבל עמדנו בזה. גם התחלת זה הולך עם המון קשיים, המון פקקים, ובסוף יהיה... אז התחלת זה באמת נושא מאוד מורכב, אני אשתדל לתת תמונה, ואני אשתדל גם לתת תמונה מה ואיך לעשות, ולראות להם את החלזונות. אני מקווה שהם לא יקפצו עליכם. וגם ככה לדעת מה לעשות באופן מעשי, מי שרוצה ללכת עם התחלת. אנחנו צריכים לדעת שכל נושא התחלת צריך להכיר אותו ומה ההלכות שלו וכדומה, אבל אנחנו צריכים לדעת שצריך להסתכל במסורות, במסורות בדיוק מה ואיך עשו במהלך הדורות, כי זאת אומרת, אתם גם צריכים להתייעץ עם ההורים שלכם. מי שלא הולך עם תחלת צריך לשאול את ההורים עם זה. ועוד דבר, אי אפשר ללכת עם תחלת בלי פסיקה של רב. זאת אומרת, אם אתם חושבים, רוצים ללכת, נגיד שמעתם היום אותי, אתם רוצים ללכת על תחלת, אז אתם צריכים לשאול רב גדול שיגיד לכם שללכת עם תחלת. בגלל שרוב הרבנים פה שקשורים אליכם לא הולכים עם תחלת. לא כולם, אבל רובם, ולכן, וגם הרבנים פה, הרב שפירא והרב אליהו וכולם, לא הולכים עם תחלת. והשאלה למה ואיך, אבל אני רוצה קצת ללמוד את העניין. אני חוקר את זה כבר בסביבות 40 שנה, את כל הנושא, ומנסה לברר. והייתי עם כל החלזונות, עם כל הדברים, הייתי אצל... שלמה זלמן אוירבך, ושאלתי אותו וזה, ואז הוא אמר לי, שאלתי אותו, הרב, צריך לדעת עוד משהו כדי לזה של התחלת? אז הוא אמר לי, לא. אמרתי לו, נו הרב, אז למה שהרב לא יגיד ללכת עם תחלת? אז הוא אמר, אתה יודע שירושלים לא קלה וזה לא פשוט וכדאי מאוד, אבל... והוא סיפר לי על כל מיני דברים שככה... אז אמרתי לו, נו, מה לעשות? אז הוא שאל אותי אם אני רוצה ללכת עם תחלת. אמרתי, מאוד כן, אבל רק אם הרב יפסוק לי. אז הוא אמר, אוי, זה מסובך וזה. אז הוא אמר לי, בסוף הסכמנו ש... אז הוא אומר, תלך. אמרתי לו, לא, כי זה צריך רב גדול שיגיד לי ללכת. בקיצור, בסוף הוא אמר לי שכולם ילכו עם תחלת, אתה לא, כי רבותיך לא הולכים ואתה לא, כי הוא אומר שברגע שאתה הולך עם תחלת אתה כאילו פוסק ואתה מתעסק עם פסיקה, אז אם אתה לא רוצה לפסוק אז אתה אל תלך עם תחלת. זה מה שאני עושה היום, אני מעודד את כולם ללכת עם תחלת ואני לא הולך, מי שבודק בציציותיי. אז מה אני כן אומר לעשות? ללכת עם, לקרוא את הספר על התחלת ולשמוע גם מה שאני מדבר. נעשה איזה מבצע שאפשר איכשהו לתת לכם את זה במתנה, אני יודע, ואז תפנו לרב ליאור, והרב זלמן נחמה גם אפשר, אבל הוא נפטר כבר. אפשר ללכת לקבר כמו שעושים על כל מיני דברים, הולכים לקבר ואומרים והוא שותק, אז שתיקה כהודעה, אבל אין צורך.
ואפשר לרב שכטר בניו יורק, אבל הבעיה היא ששבוע שעבר הוא כבר חזר ל... הוא היה פה בארץ, אבל הוא חזר לניו יורק. אז נשאר רק הרב ליאור בעיקר. אז אפשר לגשת לרב ליאור, והוא אם יגיד לכם ללכת עם תחילת ואבא לא יתנגד, אז תלכו. מה? כן, אבא הולך עם תחילת, אז אין בעיה. רק תשאל אותו מי, לפי הפסק של מי. אבל אני אומר שבאופן כללי זה מה שנעשה לגבי הנושא. ותחילת זה כמו הציונות, זה יתחיל מלמטה. כך אמר לי אחד הרבנים הגדולים, אם רוב הציבור ילך עם תחילת, אז ממילא זה יסתדר. זה כמו עם ישראל הגיע לארץ, אז נבנתה המדינה. אז יש דברים בחיים שהם כאלו, אז אנחנו ננסה קצת לברר את העניין, מי זה שמתלבט ללכת עם תחילת, לכן הוא מדליק ומחבא או מה? אין מה לעשות. אבל אני לא אראה מי נרדם. לא, טוב. נראה, אם זה יפריע, אז... טוב, אז... כן, כי זה לא איסור. זה רק עניין של הנהגה, אז מותר לך ללכת למי ש... לכן אני שולח לרב ליאור. אז זה באופן כללי כל הנושא הזה של התחלת. אז אנחנו צריכים ככה ללמוד את התחלת ואת הפרטים ואת הכל, ואז נראה מה בדיוק. אז המצווה בתורה אתם מכירים שכתוב בפרשת שלח. דרך אגב, אחד הדברים שהתחלתי עם התחלת, את מי? כי מוריי ורבותיי אמרו לי לא ללך. שאלתי את הרב אליהו, אמר לי לא, שאלתי את הרב שפירא, אמר לי לא. אז נכון שגם למדתי אצל הרב ליאור, ואני דאגתי שהוא יהיה ראש כולל שלנו במרכז כשלמדנו. אז אני מאוד קשור איתו, ואני שואל אותו הרבה, אבל מוריי ורבותיי אמרו לי לא, אז לא. אז זה הפטנט שלי, שאני בכל אופן דוחף. וזה התחיל מזה שבבר מצווה שלי, זה היה שבת בר מצווה שלי, וקראתי על התחלת, התחלתי לשאול את זה, וככה מאוד נקשרתי אל הנושא הזה, והתחלתי לברר את זה במשך השנים. ותחלת שקולה מצוות ציצית כנגד כל המצוות, ו... מי שמקיים ציצית כאילו מקבל פני שכינה. עוד דבר, אני בבית אבא שלי אמר לי כל השנים, חוץ מהכל תלמד גם את הנושא של קודשים, טהרות וגם זרעים. אז זה גם אפשר ככה וזה מה שעשיתי במהלך השנים, למדתי את כל הדברים האלו, ואז הגעתי, למדתי זרעים, ואני עובד היום על הרבה הורלה, וגם על שמיטה. כל שמיטה אני מוציא מהדורה חדשה של ספר השמיטה, ושם כתוב כל מה שיש על שמיטה, ספרים וחוברות ומשחקים של ילדים, הכל הכל. לכן זה יצא לפני חודש, ויש פה את כל העדכונים, והשבוע כבר מצאתי עוד פאזל אחד שיש על שמיטה, ועוד שתי ספרים. הרב יצחק יוסף אמר לי שיש תקצירים שיצאו, אז אני רוצה לעדכן את זה. אז קודם כל, מי שרוצה את הספר הזה, אז אפשר לשלוח לו באימייל. הייתי גם נותן לו מתנה ככה, אבל פשוט נגמר, נשארו כבר רק 5 ספרים. אז זו שאני אדפיס עוד, אבל מי שרוצה לקבל באימייל את הספרים, אז בשמחה רבה, בלי כסף. אולי תעביר דף כזה, וכל מי שירצה ירשום שם והאימייל ונשלח לו. מה? אין לך דפים?
זה של מישהו, נשלם לו על ה... או הנה, תעביר שם. עכשיו, מה שאפשר גם לקבל, מה שאפשר גם לקבל באימייל, אם אתם רוצים, זה עוד דבר, זה משהו שהיה לפני כמעט 40 שנה, רציתי להוכיח שהכל עניין של השקעה. אני למדתי במרכז עד היום, והיה ביש לצפו בחור שהיה לו שיתוק מוחין חלקי, אתם יודעים מה זה? CP, שהיה לו חצי גוף משותק, כשבלידה חסר חמצן, אז אפשר לקבל את ה... כשחסר חמצן, אפשר, אז מקבלים את ה... את ה... כשחסר חמצן, לפעמים חצי גוף משתתק. ואני החלטתי שזה, וסידרתי לו, היום זה אפשרי שיעשה פה בגרות בלי, בעל פה, ואחר כך הוא הלך ללמוד מקצוע, ו-30 שנה הוא הלך לספרייה הלאומית, וצילם לי כל הזמן כל מיני מאמרים. ועד היום יש לנו איזה 800 חוברות, כל נושא ביהדות ככה זה, מי כתב עליו? בצורה מאוד מאוד מסודרת. אז והיום אנחנו מוצאים כל שבוע אנחנו שולחים בלי כסף ל-6,000 איש חוברת שדנה, למשל השבוע שלחנו לכולם חוברת, אני חושב שזה מאוד כן, זה באמת אפשר לאכול, תמיד אני מתחיל את השיעור, אפשר לאכול, אפשר לשתות, אפילו רצוי, פלאפונים אפילו לא ברטט, שנאמר אלי מואב יחזה מורד, הכי מעליב להחזיק ברטט ולצאת ברגע שמגיע טלפון. אז זה דבר, אז אפשר לקום, לקחת, לשתות. בכל אופן, אז זה מה שעשינו והקמנו, אז מי שרוצה כל שבוע יוצא משהו ש... אני אתן לכם דוגמה, השבוע יש חוברת, תשעה באב שחל בשבת. מי כתב על זה וממש הרבה מאמרים. איך אמר מישהו? אני כל שבוע יודע על מה הרב שלי ידבר בבית כנסת. ההבדל הוא שאני קורא את הנושא והוא קורא גם את החוברת. אז אם אתם רוצים תוכלו לקבל את זה כל שבוע באימייל, ואחר כך תגידו, מי שלא ירצה יגיד כל הכבוד על המפעל, אל תשכחו לכתוב כל הכבוד על המפעל היפה, תפסיקו לשלוח אז נפסיק, כן, אין בעיה מבחינת ה... ועוד למשל כל הנושא של הלכות תשעה באב, אני אתן לכם עוד דוגמה, במקרה הגיעה חוברת חוברת כזאת, מה זה? אתם יודעים? מה קרה בקף סיוון? אתם יודעים שקף סיוון הרבה שנים היה יום צום, נכון? זה הצלב, הכל, זה גם יוצא במקרה היורצייט של אבא שלי, אז אנחנו, אז זה גם, וגם על למשל פרשת שלח יצאה החוברת הזאת. לא זה, אלא ארבע חוברות כאלו עם כל המאמרים שנכתבו מאז שיצא הספר. אז אם אתם רוצים, תבוא אחר כך, ברוך השם, חיתנו אותו עם גרים לידינו עד עכשיו, עכשיו יש תם, אז הם עברו פה לגור, ונולדו להם שתי ילדים נהדרים, ו... אשתי שיתחה את הבן ויש כבר נכדים, ועד היום היא עובדת במכון, אשתו עם מחשב נייד, היא יודעת בעל פה מתי כל ימי הולדת של הנכדים שלי, כשאני שואל אותה היא יודעת בדיוק. זהו, אז ברוך השם, מה רציתי על ידי זה להוכיח? שהכל עניין של השקעה. אז מי שרוצה גם את החברות האלו יכול להודיע, אני גם אשאיר את ה... אימייל שלי, אז אפשר לשלוח בקשה, בהחלט. דבר נוסף, אני רוצה להגיד לכם שהכל
כשבגיל צעיר משקיעים במשהו, זה מחזיק הרבה שנים. אבא שלי עבר את השואה ונסע עם ישיבת מיר, אתם יודעים שנסעו שנחאי, מכירים את הסיפור? הוצאנו אפילו ספר שהקלטנו את אבא שלי 20 קלטות, הוצאנו ספר שנקרא נדר בשנחאי. והלכנו לבת של הבלומנצווייג, שהיא מאוד מוכשרת בכתיבה, ונתנו לה את הקלטות, והיא כתבה צורה מאוד יפה את הספר. גם את זה אני צריך למצוא דרך איך להעביר לכם בהתחלה פה לספרייה, ואחר כך במתנה אולי. בכל אופן, זה מראה מאוד. אז כשאבא שלי בא והגיע, אבא שלי אחר כך אחרי השואה, הגיע לאורוגוואי ובנה שם ישיבה שקלו לו ישיבת הרב קוק. הוא רצה להסביר להם על פרשיות המשכן ולא היה. ולא היה, אז מה הוא עשה? הוא הלך ועשה דגם, אתה אחד התלמידים שלו, ואני חייתי כל החיים על הדגם היפה הנחמד הזה. היום כבר יש מכון המקדש עם... אני בכוונה מספר לכם, כי כדאי שיש דברים שתרצו לעשות בחיים, שתתחילו להתעסק כבר עכשיו. אז בואו נלמד באיזה דברים משתמשים על התחלת. אתם יודעים? כן? בגדי כהונה, אחד, שניים. מי? בציצית, שלוש. נכון, שלוש, ארבע. מה? כיסויים למתי? למסעות, יפה, השכוח. אז בוא, זה מאוד חשוב לדעת, אז גם במשכן, גם בכלים, זה ארבעת הדברים שמשתמשים בתחלת. והשאלה היא, אז כתוב תחלת, היא צריכה לבוא מחילזון. הביא שלא מחילזון, פסולה. איך היא פסולה? ואז איפה גדל התחלת? בים, בנחלת שבט זבולון. איפה זה נחלת שבט זבולון? מה? כן, אבל מה הוא היה? איפה היה תחלת? מה? לחוף ימים משכון. זבולון הוא באמת היה לחוף ימים? לא היה, אז איך זה? אז איפה היה? מה? נכון? אז איך זה? אז איפה הוא היה? איפה הוא היה? הוא היה באזור הפולה וזה, והיה לו, וירקתו על צידון, בצידון היה לו אפשרות לצאת קצת זה, אבל ככה לא היה. הנה, אם אנחנו מסתכלים, אתם רואים? הוא היה באזור הפולה, והיה לו לצור וצידון איזה יציאה. בהתחלה באמת הבטיחו לו לחוף ימי משכון, אבל אחר כך למעשה לא הלך. אז הוא קיבל את ה... ובאמת באזור של צור וצידון מצאו כל מיני מקומות שגם הגויים עשו משם, כי היום אני רואה פה שרובכם הולכים עם בגדים עם צבעים. גם אתה שאתה הולך עם לבן, זה צבוע בלבן, זה לא לבן. אז איך זה? היום לצבוע בגד זה הדבר הכי קל בעולם. אבל פעם היו צובעים בגד והיו עושים כביסה וכל הצבע היה יורד. זה היה ממש בעיה. אז כשרצו לקחת צבע שהוא צבע כזה חזק, אז מה עשו? היו לוקחים צבעים שהם לא יורדים. אחד הצבעים שלא יורדים זה צבעים שלקחו מחילזון. אז אחד הסיבות שזה צריך... ובאמת אם אנחנו הולכים לאזור צור וצידון וגם שם חיפה, אנחנו מוצאים, תראו את כל המקומות האלו, זה מתקני צביעה ארכיאולוגיים שמצאו במשך הזמן בזה. אז זה דבר ש... עוד דבר, כשיגאל ידין חיפש במערות בר כוכבה, אז הוא מצא את זה.
ואז ניסו לראות, חשבו שזה התחלת. אחרי הרבה דיונים ודברים גילו שזה היה דווקא זיוף של התחלת, זה לא היה ממש תחלת, קל אילן כנראה. הנה פה אני, מה שאנחנו עשינו כדי לראות, לקחנו קל אילן וצבענו אותו, ואז בדקנו וראינו שזה ממש... עכשיו תחלת אינה כשרה אלא מן החילזון. מה פירוש חילזון? דווקא חילזון? אז אתם יודעים שבעולם החי יש כל מיני חלזונות וכל מיני דברים. יש חיות שהן רב-תאיות ויש חיות שהן חד-תאיות, ובחד-תאיות יש מושג שנקרא רכיחות. והרכיחות זה בעצם מה שהגמרא מתכוונת חילזון. מה יש עוד מהרכיחות? תסתכלו מה שכתוב שם. בכל. מה? יש דיונונים, מה עוד? מה? רגע. מה? כן, נושאי לוחות, חלזונות, זדפות, שיני ים, הכל זה. אז כשחזל מדברים על רכיחו, על חלזונות, הם מתכוונים לאחד מכל אלו. והשאלה מה בדיוק? מה שאני עשיתי, אני שלחתי, אתם רואים, זה הצוות שלי שירד מתחת לפני המים, כי כתוב שהתחלת מתי נמצאת? אחת ל-70 שנה, אבל במסכת ציצית כתוב אחת ל-7 שנים. אז הכוונה היא שזה מאוד מאוד נדיר. אז זה הנושא של התחלת. ואז התחלתי לחפש איזה, ממה עשו תחלת וכדומה, וביררתי את כל העניין, והלכתי לנשיא. הנשיא, אתם יודעים שהנשיא היום נקרא איך? בוז'י הרצוג, והוא נקרא על שם מי? על שם סבא שלו. וסבא שלו לא קראו לו בוז'י, אלא איך קראו לו? כן, הרב הרצוג. והוא עשה דוקטורט על הנושא הזה של התחלת, והוא חקר ושאל את רדזין, את מי שצבע קודם, והוא ניסה לזהות את כל הנושא של התחלת. והנה פה שהייתי קצת יותר צעיר, הלכתי לנשיא, הנה אני יושב עם הנשיא, עם אח שלי הגדול שגר היום בצפת, והראינו לו את כל החלזונות ואת כל הדברים, והוא מאוד שמח. זה דווקא עזר לי לברר מה זה קשור לתחלת. כן, שמה? או, אז בוא נראה, אבל מה זה? דגל ישראל, מה זה קשור לתחלת? למה דגל ישראל זה צבע תחלת? אה? מה זה? כן, כמו תלית, אז עשו שני הפסים של תלית, ועשו מגן דוד, ועשו איזה בתחלת, השאלה. ואז יום אחד מישהו אמר לי, רגע, בוא נעשה ציצית במדים של צהל, זה יהיה ככה שני הדברים של הציונות. ואז, עכשיו כתוב שהתחלת היא דומה לאבן הספיר, אז אני גם חקרתי את האבנים, חקרתי גם את הקטורת, מישהו שמע... הריח אצלי את הקטורת? כן, אבל זה הרבה זמן, אז פעם הבאה תזמין אותי וניתן לכם על הקטורת קצת. ניתן לכם להריח, אבל דבר אחד לא נעשה, לא נעשה את כל הפסמים ביחד. למה? כדי שאני לא אגיע לשמיים ויגיד, זכית לקראת שאף אחד לא זכה. כי אסור לעשות במתכונתו. אבל יש על זה הרבה דיונים, מה זה? אז הנה העבודה שלי על אבנים. אז מה עשיתי? לקחתי זה אבן הספיר. וזה לא כל כך תחלת, זה סגול כזה. אבל יכול להיות שהכוונה היא, מה? בדיוק, אחרי שאולי צובי משתנה, ואולי גם את האבן, כשמשייפים. עכשיו, התחלת היה מאוד יקר, אז כשיש דבר יקר, מה עושים? מזייפים. אז יש כאלו שזייפו, עם מה יזייפו? עם מה? קל אילן. אז זה הקל אילן, ובאמת ניסיתי לעשות את הזיוף,
ולקחתי ככה, הנה זה הצמח עצמו, וגידלנו אותו והוצאנו ממנו את התחלת, וחיפשתי פעם איזה אחד, יש כמה דעות מה זה קל אילן, וחיפשתי תמונות ולא מצאתי. יום אחד שהראיתי לאבא שלי, אז אבא שלי אמר שכשהוא היה בשנחאי, אז מכרו גלויה עם הקל אילן. אז זה גלויה שאבא שלי, כשהוא היה בשואה בשנחאי, הוא ראה את ה... ואז הכנסתי אותה גם זה, והנה עוד צמח שהיום טוענים שזה זיוף, והנה עוד צמח, זה הכל. והנה מה שעשיתי, הכנתי אבקה מהצמחים האלו, והנה הנה מה שצבוע על מה? מה? צבוע עם פתיל. אבל יכול מאוד להיות שאפשר לעשות את זה יותר בהיר. אני עשיתי את זה מאוד מרוכז, אז בקיצור, כדי לזייף אתה צריך להחזיק ביד את המקור. אז זה לא אומר שאז, היום לפי הזיוף אתה יכול לדעת מה היה התחלת, אבל יש הרבה אפשרויות לעשות מקל לאילן. עכשיו בוא נראה, מי שחקר, הרבה אנשים חקרו את הנושא של התחלת, אבל הראשון שחקר קראו לו רבי גרשון חלוך ליינר, והוא היה אדמור מרדזין. ואדמור מרדזין הזה חקר את התחלת הרבה הרבה שנים, והוא רצה לחדש את התחלת, וכתב על זה, הנה, והוא החליט שהתחלת זה הדיונון. מה זה דיונון? דג הדיו. דג של דיו זה הדיונון, ואז הוא לקח את הדיונון הזה ו... אמר שזה התחלת, הוא הלך למוזיאון התת ימי בנפולי וחיפש למוזיאון התת ימי בנפולי וירד שם וראה את כל החלזונות וזה, ובסוף הוא החליט שזה ה... ואז הוא כתב ספר עם כל הסימנים, קוראים לספר ספוני תמוני חול, מה שכתוב בחז"ל, ופתיל תחלת זה שהוא סיפר את מה שהוא עשה, ואין תחלת זה כל הוויכוחים, הוא ענה לכל אלו שכתבו נגדו. אז יש שלושת ספרי התחלת של האדמור מרדזין, תראו כמה ספרים היו, נכתבו נגד התחלת וענו בדיוק. אחרי, מה עשה הרבה מרדזין? ראה שלפני השואה שיש המון המון חסידים שעושים את זה, אז מה שהוא עשה, הוא אמר שלימד 12 אברכים איך עושים תחלת, כי הוא פחד שחלק ימותו בשואה. בסוף מה קרה? כל ה-12 נרצחו ולא היה, ורצו, באו לארץ פה ולחדש את התחלת של רדזין, והיה ראש עיריית ירושלים שהיה חסיד רדזין, איך קראו לו? לא טדי קולק, איך קראו לו? אני בדרך כלל נותן סוכריה למי שמנחש. אין סוכריות? נו? נכון, יש הכוח. עוד רגע ניתן לך זה. ואז הוא לימד, ואז לא ידעו איך, ואז ניסו, ואז הלכו אנשים חוקרים, ועשו את התחלת לפי מה ששרגאי עשה, והראו שגם אם לא מכניסים חילזון מקבלים את התחלת, זאת אומרת שהצבע הוא לא מהחילזון. ואז הלכו לאיזה חוקר גדול לא דתי שחקר את הצבע בעולם העתיק, והוא הצליח למצוא, והוא עשה לרדזין את הצביעה הזאת, הנה התנור, הוא הכניס את הדיונון, ואז, ופה מה שאנחנו רואים, הוא הראה להם בדיוק וצבו. אתם רואים למה חלק מהפתילים יש עליהם ניילון? נכון, כי צריך לצבוע חצי, והנה הנוסחה שהוא מצא, והנה הזה, וכאן אנחנו רואים את הפתילי תכלת לפי רדזין.
ממה לקחו את הזה? לקחו את זה מהדג הדיו, הדיונון. כל אחד אוהב להתפאר במשפחה שלו, אז זה הדיונון שמתגאה במשפחה היפה שלו. אתם רואים מה המיוחד במשפחה הזאת, מה יש בה? יש בהם כאלו שוטונים, למה יש להם שוטונים? כדי שהוא יוכלו לטרוף את הזה, ואז הם מעיפים איזה חומר רעיל ו... או מטשטש, ואז הם אוכלים, ומה זה? מה? מה? שלד, נכון. זה השלד, גופו גדל עמו, זה השלד של הדיונון, זה מוצאים את זה בחוף הים, ויש כאלו שיש להם טוקים בבית, אז הם נותנים לטוקי את הזה, וככה טוקי מנקה את המקור שלו, ופה אנחנו רואים את דג הדיו עם המקום, שיש את הבלוטה של ה... ושלחתי את הצלם, והנה הוא צילם את הדיונון מתחת לפני המים. והנה הדיונון גם מסתכל עליכם. עכשיו בואו נראה מה שקורה. הדיונון, מה הוא עושה? מאיפה יש לו, איזה צבע יש לו? אתם רואים, הנה הוא ככה הולך סגור. פתאום הוא רוצה לטרוף מישהו. אז הוא מטשטש אותו, הוא שולח לו את הצבע. איך הוא עושה את זה? אז בואו תראו. הנה, הדג הזה רוצה לאכול אותו, אז הדיונון רוצה שלא יאכלו אותו. מה הוא עושה? הוא מעיף צבע ונהיה... אז הדג מברך שהכל, ואז הוא זורק עליו את הצבע, והוא לא מוצא אותו. ברכה לבטלה. אולי יכול לשתות קצת מים. אז זה ה... ואני שלחתי גם את הצלמים, הנה הוא הראה לי איך הדיונון הזה מנסה עכשיו לאכול את הדג הזה, הוא מצליח או לא? בואו נראה, מה אתם רואים? הוא הצליח, חתך את הזה וכך הוא אוכל, וכשהוא רוצה לזה הוא יכול לקפוץ על פני המים, ואיך הוא מצליח לתפוס את מי שהוא רוצה? אז ביקשתי מהדייג שיוציא, יש לו 8 או 6 או 8 כאלו זה, ויש לו גם 2 ארוכים שמהם הוא יכול לתפוס, ופה יש לנו צוות שנמצא בים ומנסה לדוג את הדיונון. הם דגים, כל מיני דגים, ויוצא להם גם דיונון. אבל הם טוענים שהדיונון כשר, אז הם אוכלים אותו. לגויים מותר גם לאכול לא כשר, שכחת. והנה לפעמים מה עושים? רוצים לתפוס דיונון מסוים, מה עושים? שולחים חכה ותופסים את הדיונון. ומה קורה לזה פה עכשיו? הנה זה הקבוצה. אבל מה קורה לזה פה? תראו מה קורה לו. הוא מגיע עם כובע וחליפה לים, לא מתלבש כמו דייג, ומנסה לתפוס דיונון, ומה הדיונון עושה לו? משפריץ עליו גם. אז מה עושה החבר שלו? מלביש בגדים שמתאימים לים, ואז הוא לוקח מקל, ומה עושה עם המקל? מסמן את ה... ככה מזיז את הראש של הזה, ואז, הנה, תראו כמה דיונונים, מה הגודל של הדיונון. דיונונים של זה משתמשים מהם קצר, אבל תראו איזה גדלים בעולם יש דיונון. תראו מה זה ענקיים. אתם רואים? זה גובה של בן אדם. וזה גדלים של דיונון. ויש, היה לי חבר שלמד פה איתי בישיבה, ואכל, הוא נהיה, הוא חזר בתשובה, אז הוא אמר, כשהוא היה בחוצה, אז ברוסיה, הם היו עושים לעצמם כמו צ'יפס כזה מהדיונון. והוא אמר שזה טעים היה. היום הוא כבר לא אוכל את זה, אבל... גם הגדולים. ואתם יודעים שהדיונון, השוטונים האלו שיש לו, מאוד מאוד דומים לעצבים של בן אדם, לכן תראו כל החוקרים האלו יושבים וחוקרים את הדיונון, את העצבים שלו. ומזה לומדים על כל מיני דברים של בני אדם. ומה אנחנו רואים פה? אנחנו רואים פה אחד שמכין דיונונים לאוכל, זה גם... עכשיו אני רוצה להראות לכם את הדיונון, ואחר כך אמרתי אבל שאפשר...
זה כל הכיבוד שיש. אני הבאתי קצת טיפים. כי לפני האוכל מקשיבים ל-80%, נכון? מהשיחה. ואחרי האוכל רק ל-60. אז כשאוכלים מקשיבים ל-100%. בוא נחלק להם קצת. מה הם אוהבים? זה אולי. רק מי. נו. מה עוד? אוי, אני הבטחתי לליצמן, תמיד שאני מביא כאלו דברים, שאני אביא גם דברים בריאים, אז הבאתי גם תמרים. אבל תבדקו אותם שאין להם תולעים. מה עוד ניתן? אתה לא קיבלת. יפה, מה איתך? יפה מאוד. מה עוד? כן, כן, תוציא. הנה אני הייתי בארצות הברית והלכתי לחנות של דייגים וראיתי את זה. מה זה? זה הדיונון. הם עושים דיונון כזה, חיקוי של דיונון, והם שמים את זה בחכה, ואז כל מיני דגים באים לאכול את זה. זה, תראה זה לכולם. טוב, עכשיו בוא ננסה. עמודי, תתעורר, החבר'ה רוצים לראות איך אתה נראה. אל תקפוץ ואל תזה. חבר'ה רוצים לראות איך שאתה נראה, אז אל תקפוץ ותהיה רגוע, אחר כך ניתן לך לישון, טוב? הוא אומר שכן, יופי. יופי. זה בשבילי? כן. רואים, הנה פה אנחנו רואים את השלטונים שלו, ופה פתח, ופה זה הוא שוחר, ופה פתחנו לו כדי שיוכל להוציא את הצבע, וזה מה יצא לפה. ככה, אז הוא לא אומר. זהו. בזכותך לומדים, עמודי. תגיד תודה, אם אתה גם איזה מוכן. בסדר, אתם רואים את זה? אה, כן. בסדר? לא. עכשיו נמשיך הלאה. אז מה שקורה זה הניונון, זה דעתו של האדמור מרדזיין. אז אמרתי לכם שהרב הרצוג, כשהיה הרב של, אבא שלו היה הרב של אירלנד החופשית, הוא חקר את הנושא והוא פנה לרבי מרדזיין, והרבי מרדזין היה בחופש, אז
השמה של הרבי כתב לו איך האדמור, אז הוא אמר שהוא לוקח את הזה של הדיונון ומכניס את זה באש חזקה מאוד, אז הוא כתב אש גיהנום, וככה הוא יוצא בסוף. וכשהמדען היה אצלי בבית ולקח את המכתב הזה ולפי זה הוא חידש את כל הצביעה, אז הוא אמר לי, הרב, כמה מעלות צלזיוס היה בגיהנום? יש בגיהנום? אמרתי לו, לא הייתי שם, אבל תשאל את הרב, איך קוראים לו? אמנון יצחק. אמנון יצחק יודע. אז אבל שאלנו, לא אמר בדיוק. אז הוא הבין שכששמש כותב, כותב בלשון כזה עממית, לא מדעית. זהו. והרב הרצוג כתב על זה את הדוקטורט שלו, זה היה הוויכוחים כשהוא היה רב ראשי, אז אלו שהתנגדו אליו בבחירות אמרו, הוא רב דוקטור וזה, אבל הוא עשה דוקטורט על התחלת, וזה הדוקטורט שלו, אני הוצאתי את זה לאור, כי בספר התחלת בסוף, והוא טוען, והוא בירר את כל הנושא, ובסוף שאל את גדולי המדענים, תגידו מה היה, מה מתאים למה שחקרתי. אז גדולי המדענים אמרו לו, הרב הרצוג, מתאים למה שחקרת זה הינטינה. מה זה ינטינה? כי כתוב גופו דומה לים. אז הרב הרצוג חיפש משהו שיש לו צבע של ים. אז השאלה היא, והם באו וניסו לחפש, אז הרב הרצוג אמר שהחילזון זה הינטינה, או בעברית קוראים לו סגולית. ואתם יודעים שהסגולית הזאת, כשהוא נכנס בתוך הים הוא מת, וכשהוא נזרק לחוף הוא גם מת. אז איפה הוא חי? בים, איך? בדיוק, הוא שם, הוא מפריש בועות כאלו, ונתלה עליהם, וככה הוא שט במאופך על פני המים, ולפעמים אתה יכול ללכת בים התיכון ולראות, אני בזמנו חיפשתי את זה, אז הלכתי לצי השישי, יש הכוח, אמנם זה לא בצבע תחילת, אבל אני דווקא אוהב קולה. אז זה מה שהוא עושה, הוא מפריש, והנה תראו איך שהוא תולה את עצמו על זה, וככה הוא חי. אני ביקשתי מהצי השישי שיאספו לי חלזונות, כי בקושי היה מגיע לחוף, אז עלינו על האונייה שלהם, ופתאום ראינו איזה חצי קילומטר כולו חלזונות כאלו, אז אספנו אותם, וככה היה לי את הינטינה, את הסגולית הזאת. ואז ניסיתי ככה, עכשיו לסגולית הזאת יש צבע, למה לסגולית הזאת יש צבע? תסתכלו. הסגולית הזאת עכשיו רוצה לאכול את השושנת ים. איך היא עושה את זה? היא מעיפה עליה את הצבע, בצבע הזה יש חומר מטשטש, ואז הוא מצליח לבלוע אותה. זה הינטינה. בסדר? שכוח. זה טעים מדי, אני עלול להאריך את הזמן שלי. טוב, בקיצור, אז אתם רואים מה שהוא עושה כדי לאכול את ה... מעיף את הצבע, בצבע הזה יש חומר טשטוש, ואז הוא מצליח לאכול אותו. אני אספר לכם סיפור מעניין, שפעם הרציתי במטעם מכון המקדש, שהיה כנס בעיר העתיקה, על הנושא של ה... תחלת וזה, והרב אליהו בא, ואני עשיתי תערוכה יפה, והרב אליהו ככה ממש בנה אותי, וכשיצאנו בתערוכה, אז אני חשבתי, אז העוזרים שלו אמרו לי, אתה יודע שהרב אליהו כבר ראה את החלזונות 10 פעמים, אבל הרב אליהו בטבעו היה אדם שבונה אנשים, אז הוא פתאום ראה שיש תערוכה, אז הוא אמר לי, רב מנחם, אני רוצה לראות את התערוכה.
אז לקחתי אותו, הוא ביקש, אני לא... לקחתי אותו והסברתי, והיו המון אנשים שבאו ושמעו, ואז הסברתי מה קורה עם הינתינה. פתאום הרב אליהו אומר, רב מנחם, אתה לא מסביר טוב. אז הסמקתי, אבל הבנתי שזה בדיחה. אמרתי לו, טוב, טוב, שהרב יסביר. אז הוא אמר, מה שקורה שהינתינה, הסגולית קוראים לזה, הינתינה רוצה לאכול את שושנת הים, אז היא מעיפה לשושנת ים את הצבע הזה, ואז השושנה שואלת, רגע, זה רדזין או הרב הרצוג או המדענים, ומרוב בלבול הוא מצליח לאכול אותה. זה ההסבר שהוא נתן למה שהינתינה מפרישה, והנה כל אחד מתגאה במשפחה שלו, אז גם הינתינה מראה מי זה המשפחה, אני אשתדל למצוא, יש לי פה את הינתינה, היא מאוד מאוד שבירה, מאוד קשה להשיג ינתינה שלמה. לא, זה לא הינתינה, בואו נראה. מה? סגול כחול, כן. לא, אבל מה שזה מפריש... לא, זה ארגמן ותולעת שני, לא הסברתי להם על זה. לא, זה... כן. לא, זה מה? תחלת, אבל איפה החילזון? זה התחלת? זה צבוע בשיטה, איפה החילזון? לא, יש כזה מקלקר. או, נו, זה הכיסוי, אבל איפה? או, איי, איי, איי. זה קטן מאוד פה, אבל בכל אופן נמצא, תעביר את זה. יופי. אז התחלת, עשינו... אולי נעביר את זה אחר כך? מה אתה אומר? אולי נעביר את זה אחר כך? בואו נשאיר את זה לאחר כך, נעביר את זה ותראו כולם. יופי, מצוין. אז בואו, זה החילזון לשיטת... כן. עכשיו בואו נעבור. הרב הרצוג שאל את המדענים. היום המדענים אומרים... שאם הרב הרצוג היה שואל אותם, הם היו אומרים לו בכלל על חילזון אחר. יש בעיה בחילזון. ההוא גופו של החילזון הסגולית, הינתינה, דומה לים. אבל פה, ואז הם טוענים שאם הוא היה שואל, היו אומרים לו על זה. זה חילזון הארגמון. כהי קוצים. מה זה כהי קוצים? יש חד קוצים, שהקוצים חדים, שמהם עושים את הארגמן, כי הארגמן הוא צבע אדמדם, אז לא אדום, אבל אדמדם כזה, אז זה מידת הדין, אז זה חד קוצים, אבל זה כהי קוצים, זה התחלת, והנה כמו כל שאחד מתפעל במשפחה שלו, אז גם זה רוצה להראות לכם, תראו, בצד, מה שאתם רואים בצד אחד זה קוצים חדים, זה ה... ממנו עושים את הארגמן, ואחר כך יש לנו מה שעושים את התחלת, וליד זה יש ארגמון של אדומת הפה, שגם ממנה כנראה עושים איזה צבע. זה דבר שאנחנו גילינו בכל מיני חפירות ארכיאולוגית. פה רואים בצד אחד חילזון שלם, ובצד שני חתוך, חתוך במקום שיש את הבלוטה הזאת של התחלת. הנה החילזון, ויש אומרים שכשאתה מוציא אותו מהים, אז יש עליו כל מיני בעלי חיים, אז לכן הוא, הנה הוא דומה לים, או פה. אתם יכולים לראות גם שיכול להיות שכשתחלת דומה לים, לא הכוונה, זאת אומרת החילזון, גופו דומה לים, הכוונה היא כשיש עליו כל מיני דברים, או פה, הנה הוא באקווריום שלי. או יכול להיות דבר אחר, הנה לקחתי את זה והוצאתי את
מהקונחייה, ותראו עכשיו שדומו, גופו כן דומה לים, וסימנתי מאיפה לקחתי את ה... הנה, וזה הנוסחה. דרך אגב, ממה שזה מפריש, תראו, זה נהיה, זה יוצא שקוף, ואחר כך בשמש נהיה אדום, ואחר כך נהיה כחול שחור, והנה כל מיני צבעים, והנה המדען צבע לי, תראו מה שהוא עשה, הוא צבע, כל הצבעים האלו נצבעו מהחילזון הארגמן. אז צריך לדעת לאיזה צבע אתה רוצה להגיע, ולא לפי מה שיוצא. זה שאלה כמה זמן אתה שם אותו בשמש, והנה ביקשתי מהזה לקחת את החילזון ולשים עליו, הנה פתיל שצבוע מזה. עכשיו זה כל עכשיו. עכשיו יש לי שאלה, למה לחילזון הארגמן יש צבע? ואני אספר לכם שהצבע הזה, כשאתם נותנים אותו, אם תיתנו את זה לאכילה, לחילזון אחר, הוא ימות מזה. למה יש לו צבע לחילזון? להגיד שלא אכלו אותו, אבל יש, איך אפשר לאכול אותו? יש לו קונחייה. אפשר, איך מה, להיכנס מהצד? אולי? מה? אז שתדעו שכשהם רעבים הם קניבלים. מה הם עושים? הם עושים חור בחילזון ומתחילים לאכול אותו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברא להם כזה בחוץ, מעטפת כזאת מאוד, אז ברגע שמגיעים למעטפת, הם מקבלים כזה חומר, משהו דחוף. קרה משהו? בסדר. מה? רק שנייה. הרכב פה? איפה? למה נביא? לא, כן. תשאר איתי פה. אז שתיקח. אמרת לה? אמרת? בסדר. אז מה שנעשה, אז מה שפה ראינו באמת, אז יש את החומר הזה, והחומר הזה זה בעצם חומר חריף, וכשהוא יוצא לשמש הוא נהיה כחול. עכשיו רציתי לדעת מה זה תכלת דומה לים, וים דומה לרקיע. אז כשהיינו בגוש קטיף, אז מה שעשינו, שלחתי צלם, ואמרתי לו, תצלם את אותו חוף כל שעה בצבע אחר. זה מה שהוא הביא לי. אז מה זה תכלת דומה לים? וים דומה לרקיע, תלוי באיזה שעה. נכון, אז זה מה ש... אז זה שאלה, צריך לפסוק. אז לכן למשל הרב ישראל הר אמר לי, אין בעיה, קודם כל זה גם לא משנה אם זה דיונון או... העיקר מעולם החי, כי זה מביע את הנושא הזה שכאילו... זה צבע מחיה, זה צבע שמזכיר לך את החיים. אז זהו, זה מה שנכתב על התכלת. ויש ארגון של, עשינו ארגון של מתעניינים בתכלת, וזו תפילה של רב נחמן מברסלב, שנזכה ללכת, לכן הברסלבר הולכים היום עם תכלת, אבל הם הולכים את התכלת של רדזין, ותלוי איזה שיטה. כמה פתילים צריך לצבוע את התכלת? מישהו אומר פתיל תכלת, אז זה כמה? אחד. יש אומרים שפתיל תכלת, אם זה אחד, אז אתה צריך לצבוע את כולו, אז זה שניים. ויש אלו שאומרים שכתוב בו, ראיתם אותו, אז לראות צריך שלפחות חצי יהיו, זה רש"י ותוספות. אז יש כמה שיטות בזה. זהו, עכשיו אתם מומחים בינלאומיים לתכלת, ואני לא רוצה, אני רוצה שיהיה לכם עוד הפסקה, גם שמרתי, המחותן שלי, העביר לפניי שיעור, היה מאוד יפה, נכון? אני אגיד לו, רב ברקוביץ', זה המחותן שלי, אז, וכנראה שנינו הרבנים המקדימים של הבא אחריו, שגם כנראה מאוד מעניין, אז אני מאוד רוצה שאנחנו נתחיל, בבקשה, תעשו את הנושא של התכלת, תלמדו את זה, נחפש שיטה
לאיך להעביר, איך מי יהיה אחראי פה, איך להעביר לכם את התחלת? אתה גם לומד פה? לא. מישהו מוכן להיות אחראי על ה... כן, אתה. איך קוראים לך? איתן מה? אנחנו חברים כולנו. אז איתן באואר אחראי פה על הזה. אז אפשר, א', אני אחשוב איך לסדר שתוכלו לקבל את ספר התחלת, או בחינם, או תמורת, זה תרומה למכון. אפשר גם לתרום למכון ממעשר כספים, אבל זה לא שלכם, אם אתם עושים. אם אדם תורם ממעשר כספים, כן, אז זה לא שלך. אז עשיתי פטנט, הרב אליהו אמר, אתה תיתן מתנה את הספר, ואז מישהו יתרום, ולא קשור אחד לשני, כמה ש... אז נארגן את הנושא של תחלת, את ספר השמיטה. עכשיו, בספר השמיטה אני רוצה גם את עזרתכם. יש המון נושאים, וכל נושא כתוב איזה מאמרים נכתבו עליו. אז אני רוצה שכל אחד מכם ייקח נושא אחד בשמיטה, ואז שמים את זה במחשב. אני שמעתי שיש פה שניים, שלושה חבר'ה שיודעים איך לתפעל מחשב. אז תיקחו, אתה מעלה את זה במחשב, ואז אני רוצה שכשאתה לוחץ על המאמר, מגיע לך המאמר. אתם יודעים איך עושים את זה? ואז אני אבקש מהמחבר של המאמר שייתן לי רשות. אז נעשה שמיטה ישלץ, או יש באז, לא משנה מה, ושם יהיה כל נושא, על הקהל למשל. דברים שעוד יהיו, על קדושת פירות שביעית, על... אז פשוט לוחצים על זה, ואז אתם תהיו איתי בקשר, הוא יעזור לכם, ו... אז זה, אבל מי שרוצה, תעבירו אליו את הדפים, מי שרוצה לקבל. גם הייתי מאוד שמח שתהיו בכל הנושא הזה של החוברות של אנחנו מקבלים כל שבוע, כי זה אחד שלמד בישלץ, אז אתם צריכים להמשיך את הדרך שלו. תתעניינו, תתאכזבו, או לא תרצו יותר, אז תגידו. את החוברות האלו מי שרוצה לכתוב יכול לקחת הביתה, זה לא עולה כסף, בשמחה רבה. אז יש לנו תוכנית גם על שמיטה וגם על התחלת. אז תודה רבה, הקשבתם כל כך... רגע, אמרנו שמותר לאכול, אוי אוי אוי. על מה, בבקשה. רגע, יש עוד חלזונות שלא ראיתם. אז עוד רגע אני אראה לכם. באו את כך. טוב, אז מי שרוצה יוכל לבוא לראות פה את החלזונות. תודה על ההקשבה, הייתם נהדרים.